לא, נראה לי מישהו אחר גם שצילם. לא? מישהו אחר התחיל לצלם רק כשגידה שאני אפסיק. כאילו הפסקתי אחרי איזה 5-6 פעמים שצילמתי רצוף, נראה לי היד. אתה למה אפשר לצלם? לא, מה יש מקום? כמו דוג פייט. מקום מה? פיזית על האייפון? הוא נמצא בפינה, זה מעולה בשבילך בתוך גבוה. אתה צריך להחליט אותו וכשהוא מנסה להתקרב אליך, אתה לא נותן לו לצאת מהפינה, וממשיך לעשות, שהוא מנסה לפגור באפינה. איפה הבלגיים? למה מהצד? דרך קדימה, למרכז הגוף, לא מהצד. מה? שהוא מנסה להיכנס ומקבל מכה.